להבין משמע לרדת לסוף דבר. אבל מה לעשות אם סוף הדבר נמצא למעלה? אז להבין משמע לטפס במעלות הדברים, דרך שבעה רקיעים ולמעלה מהם. ושם הדבר נמצא, ממתין בעטיפה זוהרת, לא נגוע. מה לעשות עם הדבר הבלתי נגוע הזה? איך לגעת ולא לגעת בהבנה? זה כבר עניין של הבנה דקה, של צליל, אבל גם של דממה דקה ויכולת המתנה, אבל גם עניין של כושר זינוק ברגע הנכון. להבין משמע להגיע, וזה כבר עניין של לוגיסטיקה. אבל להגיע אין משמע להבין, וזה כבר עניין מיסטי. אז מה עושים עם זה? קודם כל, לא לרדת לסוף דבר, אלא לעלות אליו. ואחר כך, לא לגעת בדבר עצמו, אלא לגעת בעצמנו, למראה הדבר הגדול הזוהר למעלה. ואחר כך, לא לסלוח לעצמנו על ההחטאה.